שומעים אותי בלי ה... אז אני מתנצל על המובן מאליו, אבל בחמש דקות אני גוזל בזמנם. קודם כל, אנחנו באיחור של 8 דקות, אז ברשותכם זה אומר שכל היום ימשך 8 דקות מאוחר יותר, אם זה בסדר מבחינתכם, אני מתנצל, אבל אילוץ. אני רוצה לתת הגדרה שניתנה על ידי ה-International Federation of Social Work ביולי 2014, ממש לפני חודשים ספורים, והתרגום זה תרגום גוגל, חשבתי שזה לא עולה לעשות את זה רק בעברית או באנגלית, אבל זה תרגום גוגל שדולג, ששודרג בזכות מוחמד, אז שרדנו. אבל העבודה הסוציאלית היא מקצוע פרקטי ודיסציפלינה אקדמית המכירה בכך שגורמים היסטוריים, חברתיים, כלכליים, תרבותיים, רחביים, פוליטיים ואישיים משמשים בו בזמן כהזדמנויות וכמגבלות לרווחת בני האנוש ולהתפתחותם. גבולות מבניים, שזו המילה החשובה לנו כרגע, תורמים להתרחבות של חוסר שוויון, אפליה, ניצול ודיכוי. והמושגים האלה של מבנים חברתיים שאובים מתוך תיאוריה שמכונה בשם עבודה סוציאלית מבנית, Structural Social Work. מי שיודע, יש בקנדה, טולי וורוק ורות, ויש עוד אנשים שעושים עבודה... אתה יכול לצליח לדבר לתוך המיקרופון? כן. בבקשה. כן. יש בקנדה קבוצת אנשים שומעים? לא, כן. אתם עכשיו שומעים? כן, יותר טוב. טולי ורוד בקנדה שעובדים, ב-2009 הם הוציאו ספר ויוצאים כל הזמן חומרים על הנושא. אז כשמדברים למבנים חברתיים, מתייחסים להסדרים מוסדיים ודפוסים חברתיים רחבים, וההגדרה של הסדרים מוסדיים זה חוקים, תקנות, נהלים, הוראות מחייבות מסוגים אחרים ונוספים, ודפוסים חברתיים זה ערכים, נורמות, מנהגים, הסכמות שבשתיקה וכדומה. במילים אחרות, מה שאומרת התפיסה הזאת וההגדרה הזאת, היא אומרת שהעבודה הסוציאלית היא לא רק קייסוורק, היא לא רק טיפול, אלא העבודה הסוציאלית היא ארגון שהיא מקצוע שמחויב לעשייה ברמה של מבנים חברתיים. עכשיו, אני יודע שאני פה מכוון לשכנע את המשוכנעים, אז אני חושב שאני מדבר לא אל אלה שנמצאים פה, אלא אני מדבר אל כל אותם עשרות אלפי עובדים סוציאליים שלא נמצאים פה, ואני נורא הייתי רוצה שהם יתחברו למסר שבעצם כמקצוע אנחנו מחויבים לעשייה שהיא מעבר לפרטני ומעבר להגדרות התפקידיות הפורמליות שיש לנו במקומות העבודה. אנחנו עומדים להתחיל ברשותכם בשלושה דוברים. שניים מהם כבר יושבים על השולחן. פידה נמצאת פה? פידה מצטרפת אלינו, תכף פשוט הייתה הרכבת נעצרה בדרך, והיא תכף מגיעה. הרכבת? כן, כן, הרכבת מחיפה. אז אנחנו מתחילים, ברשותכם, ההרצאה הראשונה תהיה הרצאה של פרופסור יונה רוזנפלד, שאני לא חושב שאני צריך להציג אותו, איש עתיר עשייה, חוקר, מפתח שיטת לימוד, חתן פרס ישראל, וכמובן תקצר כאן העירייה לספר מלוא רשימת מעלליו. עכשיו ירושלים הרבה שנים, זה חשוב. וירושלים הרבה שנים, והרצאתו תתמקד בלמידה מההצלחות, הנושא שפרופסור רוזנפלד כל כך מזוהה איתו, אבל בדרכו היצירתית אני מנחש שאנחנו נלמד כיצד הוא מקשר את מודל הלמידה מההצלחות לנושא של עשייה פוליטית של אנשי מקצוע. האם אני צודק? לא. הייתי מוכן לקום.